ראשון, מעמוד 60 עד 88, כשאתה מסביר את החלק של האחדות והנפרדות והצמצום, והאחדות של שקט, האחדות של אמת, למה לא ראית צורך להכניס את הפירוש שהאמת היא היסוד להבנת כל הלוגיקה, ורק בסוף, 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 בסוף... אז בוא נסביר את השאלה. בסדר, אז מה הוא שואל? הוא אומר, יש בספר פרקים מסוימים, שומעים את זה טוב? אוקיי. אז הוא אומר שיש בספר, פרקים מסוימים, שבהם לא מוזכר הנושא של האמת. עכשיו, הוא אומר שלפי הבנתו, האמת זה המפתח להבין את הדבר. אז הוא שואל, מדוע לא מוזכר המפתח הזה של האמת בצורה גלויה יותר? עכשיו, כן, ואתה שאלת, אמרת, למה חשבת, למה לא מצאתי לנכון לבטא יותר? עכשיו, בוא נבדוק על איזה הנחות יסוד, השאלה שלו מבוססת. קודם כל, זה אומר באמת שאתה מניח שהאמת היא המפתח להבנה. אבל בוא נניח שמה שאתה מבין נכון, בוא נניח, אתה מניח שאני כאילו שכחתי לכתוב, לבטא יותר את הנושא של האמת, נכון? אבל אולי יכול להיות דבר הפוך. אולי אני בכוונה לא רציתי לכתוב את הנושא של האמת. יכול גם להיות מצב שאני רציתי להסתיר את הנושא. אמרתי, כי אם אני אכתוב אותו, אז אולי אנשים לא יבינו, אז בואו נדבר איתם בשפה שלהם. זאת אומרת, הוא מניח שטוב זה שכשכותבים את הנושא של האמת, וכשלא כותבים את הנושא של האמת זה פחות טוב, סלש רע. אבל כמה הנחות, אבל זאת הנחת עבודה. מה, יש לך מושג אמת? לא, לא, יש פרקים בספר, להיות אלוהים, שלא מוזכר שם הנושא של האמת בצורה גלויה. והוא אומר, למה לא מוזכר בצורה גלויה? למה שכחתי לכתוב? למה לא כתבתי בצורה גלויה? עכשיו, כשהוא שואל את זה, הוא מניח על איזה הנחה, איך עובד הלוגיקה? הוא מניח שהיה יותר טוב אם היה כתוב את הנושא של האמת בצורה גלויה. זאת ההנחה שלו. מה שם אותם בצורה גלויה? לא הבנתי. מה, המילה... יש שם שאלה שכתוב איך להגיע לאחדות. משהו מסוים, אבל יש הסבר. ובסוף, בסוף בסוף של ההסבר, כתוב שאתה צריך לחפש את האמת. אז הוא אומר, למה זה כתוב בסוף? למה זה לא כתוב בהתחלה? למה שכחתי לכתוב את זה בהתחלה? עכשיו עוד פעם, נכון? השאלה מבוססת על הנחת עבודה שאומרת ש... היה טוב יותר אם הייתי כותב את הנושא הזה של האמת. ואז הוא אומר, מה, שכחת? לא זכרת? טוב, תסתכלו, אבל משהו שוכח שיש לנו עוד שתי אפשרויות. אפשרות אחת אומרת, יש שלוש, בעיקרון יש שלוש, שאתה לקחת אחת מהן. אפשרות אחת אומרת, תראו, יש לנו, זה אומר, תראה, יש לנו שתי אפשרויות, או לכתוב על האמת, או לא לכתוב על האמת. לא, או שאני עושה את הדבר או שאני לא עושה אותו. אני רק מנתח תהליך, או שאני עושה את הדבר או שאני לא עושה אותו. עכשיו, יש לנו עכשיו, בהנחה שלא עשיתי משהו, יש לנו עכשיו שלוש אפשרות להתייחס לזה. אפשרות אחת להגיד שזה היה פחות טוב, אפשרות שנייה להגיד שזה היה יותר טוב, אפשרות שלישית להגיד שזה לא משנה. אפשרות רביעית להגיד שזה גם טוב וגם רע. עכשיו, מה הוא אומר? הוא אומר, למה לא עשית פעולה מסוימת? אבל כשהוא אומר למה לא עשית פעולה מסוימת, זה מתוך הנחת עבודה שאומרת שיותר טוב אם הפעולה הזאת הייתה נעשית. אבל יכול מאוד להיות שאולי יש היגיון למה צריך להסתיר את המילה האמת. יכול לבוא מישהו אחר ולהגיד לי, אתה יודע, מהפרק הזה עד הפרק הזה כתבת יותר מדי על האמת. למה כתבת יותר מדי? למה לא כתבת פחות? אולי עדיף לכתוב פחות? ודבר נוסף, גם יכול להיות שזה אין איזה משמעות. יכול להיות שאפשר לכתוב בצורה כזאת, אפשר לכתוב בצורה אחרת. זאת אומרת, השאלה שלך נובעת מתוך אחיזה במחשבה שאומרת שזה יותר טוב מזה. אבל א' כל יכול להיות שדווקא מה שאתה חושב שהוא יותר טוב יכול להיות שהוא פחות טוב, ודבר נוסף גם יכול להיות שזה שווה. אתה מבין? עכשיו, מה הבנת? כי אתה, עכשיו, אם היית מבין את מה שאני אומר עכשיו, אם היית מבין את זה לפני שהיית שואל את השאלה, אם היית מבין את זה, אז היית שואל את זה אחרת. היית אומר, תגיד לי שלא כתבת, האם זה משנה, ואם כן, מה טוב בזה או מה רע בזה. אבל אתה לא הלכת על האם זה בכלל משנה, ואם זה טוב או רע. אתה כבר אמרת, רגע, זה יותר טוב שיהיה כתוב, למה לא כתוב? נכון? כן, אבל אתה שואל דבר אחד, שאת ה... זאת אומרת, זה משהו שלא הסברתי אותו עליי. זה את הרגש.
וכשאני קראתי את זה, כשקראתי את זה, אז קראתי את זה ממש בצורה מסודרת, איטית, לדבר שלא הבנתי תוכנית אלף פעמיים או שלוש, והבנתי, כאילו, רציתי להבין, ובסוף, כשבא לי המילה האמת, מסגרה לי את העניין, כן, זה מילא אותי אושר. כאילו, למה עשית הכנה? לא, מילא אותי אושר, עשית הכנה לפני כן. כי אמרתי, או, זה משהו שאני יכול להתאפס עליו. אוקיי. אתה מבין? להבדיל מהמאמץ המחשבתי שהשקעתי במקומות שלא בטוח שהייתי יכול לי, שלא בטוח שאחזתי בהם, כן. אז בגלל זה, אז השאלה שלי עכשיו, אולי השאלה אחת, האם זה טוב או רע? האם זה משנה או לא משנה? אם זה משנה, האם זה טוב יותר או פחות טוב? יש לי משהו להגיד לזה. דווקא לפני הדברים שהוא אומר, דווקא הדברים שאם נניח באת ואמרת שהסוף עשה לך טוב, נהפוך, דווקא אני חושב שעד שהגעת לפסקה הזאת שאמרת שהיא טובה, זה היה הכי טוב בשבילך. הוא אומר שאם מההתחלה הייתי כותב, לדוגמה, על הנושא של האמת, אז לא היה לך כלי להכיל את זה, ואז לא היה לזה משמעות עבורך גם אם זה היה כתוב בסוף. אבל בגלל שלא היה כתוב לך את זה, וכאילו זה עשה לך גירוי מחשבתי, ועוד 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 ועוד, עד שיש לך את התמונה בסצנה. לא רק, לא רק. אתה מבין את הנקודה? לא רק, אלא בנוסף, אתה חיפשת, כמו שאמרתי קודם, נאחזת במשהו, והטקסט ההוא דבר לך לא לאחז. שלפי דעתי, זה אפילו, כך שאני רואה את זה מהיבט מסוים, זה יותר טוב מלאחז במשהו. הוא מתגרח לך לצוף באיזושהי נקודה. הוא שואל אבל שאלה ספציפית, הוא שואל שאלה ספציפית, הוא ניסה להבין משהו, והוא טוען שכשהוא ראה את ההסבר, ובסוף הפרק הוא ראה הסבר, והוא שואל למה ההסבר הזה לא היה כתוב בהתחלת הפרק. אבל הוא אומר את זה, הוא אומר את זה כי הוא נאחז בתקסט. אני רוצה לשאול אותך שאלה, אני רוצה לשאול אותך שאלה. אתה אמרת, אתה עכשיו שאלת שאלה על משהו שכתוב בספר 160 עד 80, נכון? עכשיו, אתה קראת את הספר מההתחלה עד עמוד 60? עכשיו, עד עמוד 60 כתוב את המילה האמת מלא פעמים, נכון? אתה לא בטוח, סטטיסטית כתוב. אז אם זה היה כתוב, איך יכול להיות שהיית צריך לקרוא, ומה אמרת? שכשקראת את זה בסוף 80, פתאום זה סגר לך מעגל. אבל המושג אמת כבר היה כתוב גם קודם. אז איך יכול להיות שזה לא עזר לך להבין הכל? אלא מה? שכשקראת את המילה האמת בפרק הראשון והשני, הבנת את זה בצורה מסוימת, וכשקראת אותו בסוף הפרק העשירי, הבנת אותו בצורה אחרת, ואם עכשיו אתה תקרא אותו בסוף הפרק השלושים, אתה גם תבין אותו נוסף אחרת. כן, אבל מה שזה גרם לי בהרגשה, שמעמוד 68 זה היה שקר, ורק אחרי זה גילו שזה אמת. זה לא היה שקר, לא, לא. אתה, תסתכל איך זה עובד. בואו נדבר על הנושא הזה, תסתכלו. בעיקרון, בסוף, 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 המכוון, התכלית היא אחת. התכלית זה שכל המחשבה שלך תבין דבר אחד, שזה אומר, תחשוב על המהות של הדברים, ואז לא תדע שום דבר, ואז אין לך שום שאלה. זה התכלית. עכשיו, העניין הוא שגם המילה האמת, זה רק לבוש של משהו. זה לא התכלית. כי אם אתה תקרא את הספר, פרקים אחרים, זה מסביר למה המילה האמת זה בכלל שקר. אפילו להגיד לך, תחפש את האמת, זה בעצם נקרא להגיד לך לשקר. למה? כי אם אני אומר לך לחפש את האמת, אני כאילו אומר לך שיש אמת מוגדרת. תבין? אפילו להגיד למישהו, אתה רואה, זה האמת, זה גם שקר. כי במוחלט, שום דבר הוא לא האמת. תבין? לכן גם המילה האמת היא רק צורה להעביר רעיון אחר. כן, אבל בגישה שבה אתה רוצה להעביר מסר, אני לוקח את זה בכאילו, כמובן שיש, שגם זה טוב וגם זה טוב, כן? גם זה שהזכרת את זה, זה יכול להיות טוב, וגם זה שלא הזכרת את זה יכול להיות טוב, כי הכל טוב. לא, הכל אפשרי, ומכל האפשרויות שיכולות להיות, כן? גם אם תהיה אפשרות אחרת, גם כן יהיה לצלם טוב. השאלה, אני אומר כאילו, זה כמו שאני עכשיו, כאילו, אתה רוצה להגיד, להסביר משהו לבן שלך, בסדר? והשאלה, אם זה נכון, כאילו, כביכול, למצות ממנו את כל הפוטנציאל של ההבנה שיש בו, כן? בלי לזרוק לסוכריות על הדרך, או זה בדיוק העניין הזה, או לזרוק לסוכריות על הדרך, ויחד עם זה למצות את הפוטנציאל של ההבנה. אני רוצה להסביר לך משהו, תקשיב, השאלה שאתה שואל, יש לה שורש. מה השורש של השאלה? השורש של השאלה שלך זה בעצם מה הדרך האולטימטיבית להסביר למישהו משהו. כן. זה השורש של השאלה. וזה גם השאלה שגם אני שואל אותה. אם הייתי יודע, הייתי מסביר לך, נכון? את הדרך אולטימטיבית. אז אני אגיד לך מה אני יודע עד כה.
אולי מחר אני אביא משהו נוסף, אבל אז הבעיה לך ממש, אולי מחרתם אני גם אביא משהו נוסף. תבין? אבל בוא נראה לך מה אני מבין עד עכשיו. אז מצד אחד אין הבדל. מה, בסוף אין הבדל, לא משנה טוב, רע, שחור, לבן, יבין, לא יבין, כן יבין, זה אותו דבר. זה הבטום ליין הסופי. עכשיו, בתוך הנפרדות שלנו, העניין הוא שלכל דבר יש חיסרון ויתרון. אם ישר תביא לו את הסוכריה, יכול לצאת מזה טוב, יכול לצאת מזה רע. אם תגיד לו מראש מה הוא קיבל, יכול לצאת מזה טוב, יכול לצאת מזה רע. יש, אין לזה פתרון מוחלט. אין לזה תשובה מוחלטת. יכול להיות שעדיף הקדמות, ויכול להיות שעדיף לקצר את ההקדמות, ויכול להיות שעדיף להאריך את ההקדמות, ויכול להיות מלא. אין ספות. אין לזה תשובה מוחלטת. אין לזה תשובה מוחלטת. יכול להיות שבמקום הספר הזה היה צריך לכתוב ספר שירים, ושאולי אם היית שר אותם, זה היה מעורר אותך והיית מבין את זה. גם יכול להיות. אין לזה תשובה מוחלטת, מבין אותי? יכול להיות שאם במקום לקרוא את הספר, נגיד שישבת לקרוא את הספר 10 שעות, אם במקום לקרוא את הספר 10 שעות, היית שותק 10 שעות. אולי גם הוא היית מבין משהו. בתיאוריה הכל יכול להיות, אבל מה שאני בעצם מנסה לומר, שאין בזה דברים מוחלטים. כאילו, אני עוד לא יודע דבר מוחלט בנושא הזה. אני יודע באופן מוחלט שלא משנה זה אותו דבר בסוף. באופן מוחלט אני יודע שלא משנה איך נסובב את הגלגל בסוף זה אותו דבר. נו? ש... בוא סתם, תלמד. אל תגיד שכחת, תגיד אני חושב ששכחת. או נראה לי שאולי שכחת. כן. סתם, אתה יודע, כאילו... לא, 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 לא. לא, לא, אחד אם שכחתי, אין לי בעד המשכוח. אין לי בעד המשכוח. אני אומר בעיקרון, כשאתה משאיכה, כשאתה רואה שמישהו עושה טעות, אל תניח שהוא עשה טעות. אתה מניח שהייתי צריך להגיד משהו, ואתה כבר בטוח ששכחתי. אולי אני זוכר את זה בכוונה, לא רציתי להגיד. תבין, תגיד, נראה לי שאולי הכל יכול להיות, גם ספר שירים וגם פה וגם שם, הכל יכול להיות. אבל כשאתה מוכר ספר, כן? אתה מצפה לנתח שוק מסוים, שהוא יגיע לך. השאלה אם זה נכון מבחינת הסופר להתחשב בצרכים של אחרים, כן? ולא, כי פה אתה מדבר מנקודה אנוכית או מנקודה... מה איזה נקודה? אתה מדבר מנקודה, כאילו... נקודה של ההבנה, הפרופר, נטו, מה שחשוב, כאילו, זאת אומרת, כאילו, השאלה היא, יש עניין, כאילו, ל... אני חייב להגיד פה משהו, שאתה שומע שיר, אתה בא לזמר ואתה אומר לו, תשמע, אני חושב שבעיקום המילה אהבתי, אני צריך להגיד לסנוא, או כאילו, שומעת את השיר? לא. אני חושב שגם אם הוא לא עושה את זה מול הזמר, הוא צריך לעשות את זה מול הילה, כי הזמר הוא אומר זה מפרק פעם את חמר על השנייה. הוא רוצה להבין, הוא רוצה להבין. אם תקרא פרק, הוא הבין משהו, שחרר, הבנת. לא, אני לא מסכים איתך, אני לא מסכים איתך, אתה תגיד אותי, לא, לא, אני לא מסכים איתך. למה אני לא מסכים איתך? הוא מנסה, הוא הבין את הפרק, אבל עכשיו הוא מנסה להבין משהו על תהליך כתיבת הפרק. הוא הבין את הפרק. אבל הוא, מה שחסר לו בהבנה, זה מה השכל